אחד, בעזרת השם נעשה ונצליח. שלום, שמי זהבי יגאל, ואני עומד להעביר לכם סדרת שיעורים בנושא שכותרתו מהי הקבלה האמיתית. אני אישית עוסק בתחום המיסטיקה הכללי זה כ-35 שנה, ובהחלט יכול להבטיח לכם שכל מי שעולם הנסתר קרוב לליבו יצא נזכר מאוד מסדרת שיעורים אותם אני מתעתד להעלות ליוטיוב. השיעורים שלי מיועדים לקהל הרחב, לכן במהלכם אני אשתמש במקביל לטרמינולוגיה הקבלית גם במונחים לועזיים, זאת כדי להיות מובן גם לאלה אשר לא בקיאים כל כך בשפה הקבלית. לגבי ההסכמות למה שאני ילמד, הסכמות כתובות אין לי, אבל מה שכן יש לי היא ברכת הרבנים מקובלים אשר עודדו אותי לעשות את מה שאני עושה, בראשם הרב גמליאל רבינוביץ' שליט"א, ראש ישיבת שער השמיים. הסכמה בעל פה רק למאמר הכתוב קיבלתי בנוכחות 6 תלמידים גם מהרב אלון תדהר שליט"א. יהי רצון שבעזרת השם אני לא אאכזב את האמון שניתן בי, כך שהסרטונים שלי בהחלט ניתנים לצפייה גם לציבור החרדי. תחילת הכל נאמר שיכולנו לתת הגדרה אחת קצרה המתארת את מהותה של חוכמת הקבלה, והיא אומנות ידיעת השם. אך הגדרה זו, ככל שתהיה קולעת, לעולם לא תספיק לנו להשיג את המהות הפנימית של חוכמת הקבלה, וממילא יש רק דרך אחת להבין את פנימיותה, דרך ארוכה המפרטת את המרכיבים הכוללים יחד את שלמות הידיעה. לכן תצטרכו להתעזר בהמון סבלנות נוכח הסבר מקיף אותו אני מתעתד להציג לפניכם, ויחד אנחנו נצלול אל נבחי חוכמה זו אשר הייתה במהלך הדורות נחלת בודדים בלבד. חוכמת הקבלה האמיתית ראשית כל היא אומנות צפייה במרכבה, כפי שמזכיר אותה ריש לקיש במסכת ברכות. נכון להיום בישיבות המקובלים לא מלמדים אותה כלל, וממש בודדים הם התלמידים אשר יש להם השגה כלשהי בנושא. לא לימוד כתבים קבליים, לא עבודת התיקונים, לא ייחודים ולא סידור הרשש אשר נלמדים היום בישיבות המקובלים יש בהם כדי להיכנס אל הקודש פנימה. כל הדברים אותם מניתי כרגע, חשובים ככל שיהיו, אינם אלא רק בבחינת הכשר מצווה, אך בשום אופן לא הדבר האמיתי עצמו. את החומר אותו אני מבקש להעביר בשיעוריי אני אחלק ל3 חלקים. הפגישה שלי עם כבוד הרב גמליאל רבינוביץ' שליט"א, גוף המאמר אותו כתבתי לאחר כניסה לפרדס, וההשגות שאחרי. מי שיעבור על כל החומר שלי ביסודיות יבין וידע ללא ספק מהי הקבלה האמיתית. אז קדימה אחריי לסרטון הבא. אוקיי.